אז הנה, ככה שתראו, יש פה את האקסוסלייד, כל ארבע פינות, לא צריך את כל ארבע פינות, אבל ככה שתראו איך שזה נכנס וגם יוצא, בוא נעשה פוקוס, יופי, אז ככה ממש ממש יפה וחלק, ככה זה בנוי, אוקיי? אז שמים את זה כאן, יש, יושב על המסילות ממש, ואפשר גם באחד ככה, אפשר שתיים לעשות את זה בפינות, ואפשר לעשות את זה, יש טולרנס ויש אפשרות גם לחזק, זה לא, זה אמור להתלבש ככה שרק בקצת, קצת, קצת חיפוף, אז חיכוך, אז מוצאים אותו, וזה מספיק וזה מצוין, מחזיק איזה 30 ומשהו קילו, והשאלה של עומר, מה עם ה-20-40? תשובה פשוטה, זה של 40, וזה, איך עושים? 20 על 40, מחברים אותם ככה, וככה זה מתחבר, שמים בכל צד את ההברגה שלו, עד הסוף, מתחבר, ופה יש לך את ה-20-40, וככה זה מודולרי.